היי חברים, מה שלומכם? טוב, אני רוצה להסביר היום להרבה אנשים שאני שואל אותם כמה סוכר אתם אוכלים ביום. אז תמיד אומרים לי, אני לא אוכל בכלל סוכר. ואני אומר להם, כן? אז למה אתה נראה ככה? תמיד יש להם תשובות, כל הישראלים וכל החוכמולוגים למיניהם. אז בוא נאמר ככה, סוכר זה כמעט יש בכל דבר. צריך לקרוא פשוט את התוויות מאחורה. ואם רשום גם סוכרים, יש גם פחמימות. אז מה זה פחמימות? פחמימות זה גם סוכר. אז בכל דבר מוצר שאתם קונים בעצם, פשוט תסתכלו מאחורי התווית ותקראו כמה פחמימות הוא מכיל. וזאת אומרת כמה סוכר הוא מכיל. אז אם אתם חושבים שאתם אוכלים אורז ואין בו סוכר, לדוגמה, אז יש בו סוכר, הפחמימות זה בעצם סוכר. שיהיה לכם, זה טיפ קטן ממני, מיהודה. מקווה שנהנתם, תעשו לייק, שתפו, וניפגש בסרטונים הבאים קצת, תן לכם עוד קצת טיפים. יום נעים.